שלום, אני אלון מהחווה ביער אודם. החווה שלנו היא הרבה יותר ממקום. היא בית חם ומלא אהבה לבעלי חיים שניצלו מהתעללות או הזנחה. במקום מרפא לאנשים המתמודדים עם פוסט-טראומה. חיילים שחזרו משדה הקרב, משפחות שכולות ובעלי מוגבלויות. כאן בין העצים והשקט של היער, החיות לומדות שוב לסמוך על בני אדם. ובני אדם מוצאים תקווה דרך המפגש עם בעלי החיים. השנה התיירות פסקה לחלוטין. המבקרים וההכנסות של החווה נעלמו, מרגיש קצת ששכחו אותנו. למרות הכל, לא עצרנו לרגע. המשכנו להעניק לחיות את מה שהן צריכות, טיפול, שיקום, חום ואהבה. התחלנו תוכנית ייחודית לתמיכה רגשית בחיילים שחזרו מהקרבות, ואנחנו חולמים לשוב ולפתוח את דלתותינו גם לבעלי מוגבלויות ולמשפחות שכולות שזקוקות לכל טיפה של עזרה ותמיכה. אבל עכשיו אנחנו ניצבים בפני האתגר הגדול ביותר שחווינו. אנחנו חייבים להעביר את החווה ואת החיות למיקום חדש ולהתחיל הכל מאפס. לבנות מבנים מחוממים לחיות, מכסות, תשתיות, לרכוש ציוד חיוני, ועוד הרבה דברים. החורף ברמת הגולן קר וקשה. החיות שלנו, במיוחד הזקנות והפצועות, זקוקות לתרופות מצילות חיים. עשרות חיות שניצלו מהתעללות צומחות עלינו כדי לשרוד. אנחנו לא יכולים לעשות את זה לבד. כל תרומה שלכם היא אור עבור החיות שלנו. היא מחממת, היא מצילה, והיא נותנת תקווה להמשך. בזכותכם נוכל לשמור על החווה פתוחה גם בתקופות הקשות הללו. האתגר עצום, ואם לא נצליח לגייס את הכספים הדרושים, החווה פשוט לא תשרוד. זו ההזדמנות שלכם לקחת חלק בפרויקט שמציל חיים. עזרו לנו, ויחד נבנה מחדש את החווה השיקומית שלנו. מוכן להקריב למען חיות פצועות? אני לא מקריב, אני מטפל בעצמי. אני חי את החיים שלי. אני ממשיך לעשות את מה שאני עושה, זה הניצחון. אני לא מתכוון להפסיד. בסדר.